ובכן עזרא עובר טוב עד כאן, מי מקבל את זה? הנגיחה קדימה! כמה דקות הוא על המגרש, כמה שניות הוא על המגרש, עוד מעט תספרו לנו את זה בדיוק, אבל הוא היה ממש קובע 3-1 עם פעולה נהדרת של חן עזרא עם התרוממות טובה, מבטיח בעצם את הניצחון החיפאי, כך זה נראה. 10 דקות לסיום, הנה חן עזרא מכוון, ממש עולה ונוגח פנימה. כן, ותראה איזה פעולה של חן עזרא מצד שמאל, שהוא קובע את הכדור ומרים, אבל עצם העובדה שהמשה נכנס למרכז ביחד עם תורג'מן ויצרו שני שחקני חוד שעושים תנועה שמקשה על 3 בלמים לשמור אותם, זה, תראה כמה זה פשוט, אנחנו מדברים על זה הרבה זמן שהפועל פתח תקווה יעשו את זה ולא עושים את זה. בכמה, צריך לספור את השניות שם.